מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה עם המסגד? ישבר? אם כן פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. דיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא... ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? פשוט זעם. זעם? כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים? לא כולם חרדים, ערבים חלק כולם יהודים, יש גם ערבים שהם תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמלחמה כל הערבים ימותו וחלק מהם יהיו עבדים. איבדת את כל הסיכון שלך. תודה רבה, תודה רבה, תמשיכו להצליח ולראות כאן